אנחנו רוצים לעורר, להתבונן, למעשה אנחנו קוראים לזה תמיד השאלה של הדור שלנו. מדוע כשאנחנו מגלים את האמת, רוצים את האמת, מאמינים באמת, מבינים שיש לעולם בורא, והקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ואת המצוות, ואנחנו מאוד רוצים להתחבר ולהתחזק. ומה שכולם, בלי יוצא מן הכלל, נתקלים בזה, עולים שלוש שלבים בסולם ונופלים חמש שלבים בסולם. אנחנו לא מתיישבים, אנחנו קמים, עולים שלוש שלבים, ארבע שלבים, נופלים שניים, שלוש וכן הלאה. המיניות, הקשיים, ההתמודדות הרוחניות, התגברות היצר רק כנגדנו, אפשר להגיד כמעט בלי סוף. אין אחד בדור שלנו שלא עובר את ההתמודדויות האלה, את הקשיים האלה ואת המציאות האלה, את המציאות הזאת. וכל אחד יש לו את העולם שלו, את ההתמודדויות שלו, את הקשיים שלו. אחד זה בממון, בתאוות ממון, אחד בכבוד, אחד בתאווה הידועה, אחד במידת הכעס. כל אחד יש לו כמה וכמה דברים שהוא צריך להתמודד איתם. למעשה, יסודות מאוד גדולים על המציאות הזאת למדנו וקיבלנו מרבנו. רבנו למעשה הכין לנו את הדרך. הדרך היא שתי נקודות בכלליות, שתי נקודות יסודיות מאוד. לזכור תמיד, האמת שלי זה להיות אך ורק קרוב לקדוש ברוך הוא. אין לאדם יהודי טוב אמיתי, עושר אמיתי, שמחה ומנוחה אמיתית, אלא כשהוא קרוב לקדוש ברוך הוא. לזכור קודם כל, זה האמת. תמיד לזכור, נר לרגלנו, נר לרגלי דבריך, דוד המלך אומר בתהילים, לזכור, זה נקודת האמת. להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. אבל, מה קורה כשמרחיקים אותנו? אז כשמרחיקים אותנו, ולפעמים אנחנו יכולים להתמודד, ולפעמים אנחנו לא יכולים להתמודד. בין כך ובין כך, לגלות לפני הקדוש ברוך הוא את הרצונות שלנו. אבא, אני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה להתגבר על מידת הכעס, אני רוצה לשמור את העיניים. ואת הנקודה הזאת היא לא לעזוב, שתי הנקודות האלה לא לעזוב אותם, כי יתד בא לימות. ואם רבי נתן כותב בספר, בליקוטי הלכות בכמה מקומות, אם אדם יהיה חזק ועקשן לאורך ימים ושנים, וזה יכול לקחת 10 שנים, יכול לקחת 15 שנה, לדעת, לא להתייאש, לא ליפול בדעתנו. מדוע? כי כל עוד אנחנו זוכרים שהכי טוב זה להיות עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מגלים לפניו את הרצונות, נדמה לנו שאנחנו מתרחקים, נדמה לנו שאנחנו יורדים, נדמה לנו שאנחנו נופלים. ובאמת, כל הירידה היא רק עלייה. ויום אחד מראים את זה לאדם. לכן, איך מתמודדים עם הקשיים, עם הירידות, עם המיניות? על ידי שאנחנו כל יום מגלים דעתנו. אבא, טוב אמיתי זה רק להיות קרוב אליך. מה עליי לעשות? אני כל יום מגלה לך את הרצונות שלי. זה הרצונות שלי. גם אם אני עושה דברים שהם נגד, לכאורה נראים נגד, זה הרצון שלי, רק להתקרב אליך. רבי נתן כותב בכמה מקומות בליקוטי הלכות, בוודאי יזכה לכל התיקון ולנצח נצחים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.